סייעתא דשמיא. אנחנו היום נלמד מהלך נפלא מאוד מאוד מהספר עבודת עבודה של אדמו"ר מיטוש. כמובן אנחנו נוסיף על זה עוד, נקשר את זה גם לדברי רבינו הקדוש על פרשת חוקת פרשת השבוע. העניין פרה אדומה, מהלך נפלא מאוד מאוד להבין זה כל הסיפור של פרה אדומה, עד השם. ידוע מה שהתורה פותחת ואומרת על פרשת פרה אדומה, זאת חוקת התורה. לא כתוב זאת חוקת הפרה, כמו שכתוב זאת חוקת הפסח. אז האורחיים הקדוש כבר שואלים את השאלה הזאת. הרי אנחנו מדברים פה על פרה אדומה, על מצווה פרטית, למה לא מדברים פה על פרה? אז זאת חוקת התורה. עוד דבר, מה זה העניין הזה של הזעת אפר פרה אדומה, כלומר, אתה שמים את זה דווקא אפר, וזה זה אדם מטעם ותאומת מת. איפה שמענו את הדבר הזה? איך פועל הפעולה? איך זה נעשה? מילא בקורבן, כשאדם עשה עוון, מקריבים את הקורבן, אז מה אנחנו אומרים? שאתה צריך לכוון מה שנעשה בקורבן כביכול היה בעליך. פה איך בדיוק קורה ההוקוס פוקוס הזה, הדבר הזה? שמים עליו טיפות של אפר פרה אדומה, הופך להיות טהור, וזהו זה. מה המהלך פה? מה הוא צריך לכוון? מה הוא צריך לחשוב? וזה דבר נוסף. ועוד דבר צריך לשאול, איך קשור פרה אדומה להיום בזמננו? הרי ידוע שכל מצווה היא מצווה נצחית. אין מושג כזה מצווה שהייתה לפעם. ודאי וודאי שגם להיום בזמננו יש מושג של אפר פרה אדומה, כמו שנראה. ועוד דבר, צריך גם כן להבין קצת את הטעם. נכון שאנחנו לא יכולים להבין את הטעם, שלמה המלך אמר, אמרתי איך כמה ורחוקה ממני, אבל עדיין אנחנו רואים שיש קצת טעם, כמו שרש"י הקדוש כותב, שעוון פרה אדומה, אפר פרה אדומה בא לכפר על עוון העגל, תבוא האם ותקנח את צורת בנה, כמו שרש"י הביא בפרשה שלנו. צריך להבין איך מתכפר העגל על ידי אפר פרה אדומה. זה השאלות שאנחנו צריכים לשאול, ולעזרת השם ברך להסביר את זה, וטוב טעם ודעת בסייעתא דשמיא. ידוע שהתורה הקדושה מספרת לנו על האדם הראשון, שברוך הוא יצר אותו עפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים. כלומר, יש פה את הגוף, יש פה את הנשמה, וכתוב ויצר עם שתי יהודין. מה זה שתי יהודין שכתוב? אז רש"י כותב במקום הזה, במקום יצירה לעולם הזה, ויצירה לתחיית המתים. כלומר, זה בעצם שני היצירות. ויפח באפיו, כלומר, עשהו מן התחתונים ומן העליונים. גוף מן התחתונים ונשמה מן העליונים. מה זאת אומרת? הגוף שלנו הוא גוף בהמי מהעולם הזה, והנשמה היא נשמה מלמעלה, חלק אלוקה ממעלה. צריך להבין למה, מה העניין, למה הנשמה, כדי ברוך הוא ברא אותו, את הגוף בצורה הזאת, כזאת היא חלוקה, חלק ככה וחלק ככה. אז כמו שכתוב, אומר המדרש, הקדוש ברוך הוא יתבע שיהיה לו דירה פה בעולם הזה, דירה בתחתונים. יתבע הקדוש ברוך הוא שיהיה לו דירה בתחתונים, רק ככה מדרש תנחומה כותב. לכן השם בחציבה אותה את אדם הראשון, מכל עץ הגן אכול תאכל, מעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו. ואדם הראשון עבר על הציווי, אז מכוח מה הוא עבר על הציווי? איך כתוב שמה? שהוא העץ, הוא אמר, הוא בתאווה הוא לעיניים, כלומר זה תאווה. מה זה התאווה בעצם? תאווה זה בעצם דבר שהוא חוץ מהשם יתברך, שאדם מתאווה לעולם הזה, מתאווה לאכילה, מתאווה לענייני העולם הזה, כל אחד ואחד מהתאווה הזאת, זה בעצם מרחיק את הבן אדם מן העולם, מהקדוש ברוך הוא. מה השם בך ציווה אותו? ציווה, הקדוש ברוך הוא, את האדם הראשון מצווה אחת, איזה מצווה אמר לו? אל תאכל את הדבר שיש לו תאווה, שזה עץ הדעת, אל תאכל אותו, תיזהר מהתאוות, ממילים אחרות. וכך בעצם, מה בעצם המטרה שלו? המטרה שלו שגם הגוף נוכל לזכך אותו ונהפוך את הגוף בעצם למצב שהוא מזוכח כמו הנשמה. זה העניין. עכשיו החלטנו בעצם מצוות, שהמצוות האלו בעצם נשמר מן התאוות העולם הזה, כדי לזכך את הגוף שלנו, בעצם כמו שזה נקרא, לפשוט צורה וללבוש צורה. אדם הראשון לא שלט בעצמו, שידוע שהוא אכל מעץ הדעת, שזה בעצם התאוות. במקום לחבר את התחתונים, כלומר אותנו לעליונים, אז עשה הפוך. חיבר את העליון, כלומר הוריד את הנשמה לתוך העולם הזה וכו'. עכשיו בעצם מה הוא עשה? על ידי החטא הצדד הכניס בגוף הזה זוהמה, טומאה, ואז השם ברך בעצם היה צריך לקחת אותו מן העולם הזה. כלומר אז גזר עליו גזרה, מה אמר? כעת תיזהר לא לאכול מעץ החיים. למה צריך בעצם להזהיר אותו עכשיו לא לאכול מעץ החיים? למה מההתחלה הוא לא אמר לו תיזהר אל תאכל לא מעץ הדעת ולא מעץ החיים? רק עכשיו אחרי שהוא בעצם ידע טוב ורע, כעת השם בך אומר, תיזהר לא לאכול עכשיו מעץ החיים. מה הנקודה פה בעצם? למה? כי הנקודה היא ככה. כי בעצם, לפני החטא, לא היה צריך בכלל סיבה שלא לאכול מעץ החיים. כי לא היה מיטה בעולם. כל עוד שלא היה מיטה בעולם, אין סיבה להזהיר אותו. מה שגרם מיטה
זה בעצם כאשר האדם הראשון הלך אחרי תאוותיו, ובכך בעצם שהוא טימא את עצמו, בעצם הכניס לעצמו זוהמה, זה הזוהמה של חטץ הדעת, כמו שזה נקרא, זוהמת הנחש, כמו שקוראים לזה, משחא דחיביא, ברגע שהוא בעצם הוריד על עצמו את הזוהמה הזאת, כעת הקדוש ברוך הוא צריך להגיד לו, אל תאכל מעץ החיים, ואתה, מה זה ואתה? כלומר, עכשיו, אחרי שאכלת מעץ הדעת והמשכת על עצמך את הזוהמה הזאת, כעת תיזהר לא לאכול מעץ החיים. אז זו הנקודה. אז יוצא מפה שכל עניין המיטה, שאדם מסתלק מזה העולם, למה בעצם מגיע המיטה? מכוח הזוהמה, מכוח התאווה, כמו שהזכרנו מקודם. שבעצם הזוהמה, בעיקרון, בגלל הדבר הזה, צריך שהגוף יישאר פה בעולם הזה, צריך להזדקך, עד כדי שיגיע מצב של תחיית המתים, ואז הוא בעצם יצא מזוכח וכו' וכו'. יעבור תהליך ארוך מאוד מאוד. אם לא היה המצב הזה, מה שהיה קורה, היינו עוברים איזה תהליך מסוים כאן בעולם הזה, מתגברים על עצמנו, מתקנים את עצמנו, וזוכים להיכנס עם הגוף שלנו לתוך גן עדן, כלומר הגוף עצמו היה הופך להיות מזוכח, ככה זה היה. המטרה הראשונית של הקדוש ברוך הוא היה מצב כזה שהגוף יהיה מזוכח, יזכחו אותו עד כדי כך שיכנסו עם הגוף לגן עדן, כמו שידוע הצדיקים קדושים, אליהו הנביא זכרו לטוב, והרבה צדיקים זכו להיכנס עם הגוף שלהם לגן עדן, לזכות שמה, במשורי הנביא, כן, הרבה צדיקים, אליעזר ודברהם זכה, כך כתוב, יצחק בא מבור לחי רועי, עזר ודברהם וכו'. אז זה העניין. בעצם העניין של טומאת המיטה, כמו שאמרנו, זה בגלל שאדם צריך לעבור זיכוך לנקות אותו מהתאוות של העולם הזה. כאשר אדם בעצם נוגע גם כן במת, או נכנס לאוהל המת, מה שקורה, מדבקים בו כוחות הקליפה שקשורים לכל זה לתאוות של העולם הזה. עכשיו, איך מתארים את עצמנו? אפר פרה אדומה. מה זאת אומרת אפר פרה אדומה? למה? אפר פרה אדומה בא להעורר את הבן אדם, להגיד לו, תשמע, אתה יודע מה התיקון שלך? אתה צריך להחזיק את עצמך בבחינת אפר ואפר. זה בעצם הבעיה שלך. למה האדם בעצם נפל לתאוות הזה, לתאוות של העולם הזה? זה בגלל שהוא לא החזיק את עצמו כאפר ואפר. אדם הראשון כתוב, אברהם אבינו, עליו השלום, כתוב, בזכות מה הוא זכה שעם ישראל יקבלו מצוות פרה אדומה? בזכות שאברהם אבינו אמר, ואנוכי אפר ואפר, ככה המדרש כותב. אז לכן השם ברוך נתן לנו את מצוות פרה אדומה. כך כתוב המדרש. המדרש אומר, אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו עליו השלום, חייך. אתה אמרת, ואנוכי אפר ואפר, חייך שאני נותן לבניך כפרה בהם, שנאמר, ולקחו לטמא מאפר שרפת החטאת, ואסף איש טהור את אפר הפרה. כלומר, אפר הפרה מעורר את הבן אדם שהוא יבטל ויכניע את הגוף החומרי שלו. מבחינת אנוכי אפר ואפר, כלומר, אל תחשב את עצמך לשום דבר. בעצם על ידי כך, מתעורר בו כוח הנשמה, ואז מתבטל כוח הגוף. אז המטרה העיקרית, כמו שאמרנו, עניין של אפר פרה אדומה, זה לא איזה הוקוס פוקוס, זורקים עליך אפר פרה אדומה, אתה הופך להיות טהור. צריך לחשוב על המהלך. למה דווקא אפר? לזכור מכוח מה קיבלנו את המצוות פרה אדומה, מכוח אברהם אבינו שאמר לנו ואנוכי אפר ואפר. כשאדם בעצם הוא הלך אחרי תאוותיו, וזה הגוף שלו לא מזוכח, צריך לזכך אותו, אז כעת זה מפיץ טומאה. ואת הטומאה הזאת צריך לתקן אותה עם עניין של אפר פרה אדומה. ולכן אמרו חכמינו זכרם לברכה, שקברי צדיקים אינם מטמאים. למרות שזה ההלכה זה לא כך, זה כתוב בתוספות במסכת יבמות בדף ס"א, כותבים שקברי צדיקים לא מטמאים. כי למה? מה הרעיון? לפי מה שכתוב בתוספות. הצדיקים זוכים להכניע את החומר של הגוף שלהם לגמרי, אתם זוכים לנקות את הגוף לגמרי לגמרי, עד כדי כך שעוד בחייך הוא יותם מבחינת אנוכי האפר והאפר, לכן גם כאשר הם נפטרים מן העולם, לא שולט בהם כוח החיצונים. כי הרמב"ן כותב, הפרשה שלנו, הרמב"ן מהראשונים כותב, שמכוח מה מגיע טומאת מת? זאת אומרת, כל זה מגיע מצד המלאך המוות שזה יצר הרע. שאדם בעצם ממשיך על עצמו את היצר הרע, מכוח כך נמשך דווקא לאדם טומאה. שים לב, שמשל דוגמה על בהמה, אין דבר כזה. אין מושג כזה שבבהמה מטמאה בצורה כזאת, בהמה שמתה, אתה יכול להיכנס לאוהל של בהמה. הדבר היחיד שבהמה מטמאה במגע ומסע, כמו גוי. זה הדבר היחיד. כמו גוי שמת, אותו דבר כמו נבלה שמתה, אותו רעיון מתה. אותו דרגה. אין בעצם טומאת אוהל. טומאת אוהל זה רק בבן אדם. אדם כי ימות באוהל, יהודי. שיש לו בעצם את ההתגברויות, את היצר, אני יכול להגיד לי, מה, בן אדם, יהודי, הוא פחות מערך של גוי? גוי, הרי הגמרא מסכת בבא מציעא מספרת שאליהו הנביא, פגשו אותו בבית קברות של זה, של גויים, אמרו לו, מה, אתה לא כהן אתה? שם היה שם אחד מהמוראים, כמו נראה בה, אתה לא כהן? אמר לו, מה, לא למדת? לא למדת את המשניות, מה שכתוב, אדם כי ימות באוהל, אתם קוראים אדם ואין, אומרת העולם קוראים אדם? אז מה זאת אומרת? אומר הרמב"ן, איך יכול להיות? מה, הגוי הוא פה יותר טוב מאיתנו? גוי לא מטמא באוהל? אליהו הנביא היה, הוא מצא אותו בבית קברות של גויים. איך
יכול להיות, מה, גוי לא מטמא באוהל? מה הוא אמר לו? הוא אומר, לא, אתם קוראים אדם, ואומות העולם לא קוראים אדם. למה? כיוון שאנחנו, יש לנו את היצר הרע שאנחנו ממשלים על עצמנו, יש לנו את האפשרות לשלוט בטוב ורע, מכוח כך, אנחנו בעצם ממשיכים על עצמנו, כאשר אנחנו את כל התאוות המשכנו על עצמנו, ממשיכים על עצמנו את הטומאה. ולכן, כאשר אדם הוא בזוכח מאוד מאוד מאוד, צדיק שזוכה לזכות לגוף שלו, אין לו בכלל טומאה בזה. לפי ההלכה, זה לא ככה. לפי מה שהגמרא מביאה, כתוב בגמרא מסכת יבמות, הגמרא מביאה, שכשרבי רבי יהודה הנשיא נפטר, אמרו, היום אין כהונה, אין דבר כזה כהונה. למה? כי גם כולם צריכים לבוא להלוויה של רבי, גם הכהנים כולם וכו'. יש שם, התוספות מביאה שם, מסכת חסידות כתובות, התוספות מביא, שהיה אחד מתלמידי רבנו תם, קראו לו רבנו חיים הכהן. ומה הוא אמר? אם אני הייתי זוכה להיות בפטירה של רבנו תם, ככה הוא אמר לעצמו, הייתי זוכה, הייתי נכנס לאוהל המת של רבנו תם, כמו שתלמידיו של רבי נכנסו לאוהל של רבי. ככה הוא אמר את זה. בכל אופן, יש בזה עוד עריכות, הזוהר הקדוש כותב מפורש, זה השלום של הזוהר. הזוהר כותב, קרא לכם את הלשון שלו, במקור 6. אומר הזוהר הקדוש, על הפסוק וישוב המלאכים, בפרשת וישלח, רבי אלעזר אמר, כל מאן דהשתדל באורייתא לשמה, מי שזוכה להשתדל בתורה, לאו מתאתה על ידי יצר הרע. כלומר, יצר הרע לא רוצה שורג אותו. בגין, דהו, מי זה? הוא הנחש, והוא מלאכה דמותה, אלא מתאתון בנשיקה. ובגין כך, צדיקאיה דמשתדלי באורייתא, לא מסתאבה גופי דלעון, כלומר, הגוף שלהם לא נטמע, אלא הוא דחי כגון אליהו בבית קברי, השכחו רבנן ושאילו לה, ולאו כהן הוא, מור, אתה לא כהן? אמר לאון, צדיקאיה לא מסווה במיטתון, כלומר, צדיקים לא מטמאים. כמעט את הנינה מיום שמת רבי בטלה כהונה, כלומר, דהתעסקו בה, זה לא שרי עליי רוח מסאבה. אז בכל אופן, ככה הזוהר הקדוש כותב, ככה רמב"ן כותב, ככה תוספות בשם רבנו חיים, הכהן כותב, אבל צריך לדעת מה שרבנו עובדיה פוסק ביבי העומר, בחלק יורד היה וחלק ד', סימן למדעי פוסק רבנו עובדיה יוסף, שההלכה היא לא כך. אמנם ישנם פוסקים שאומרים שדברי צדיקים לא מתאמים ומותר לכהנים להיכנס לקריפות צדיקים, שראיתי לכם תוספות ועוד כמה פוסקים, אבל ההלכה, הפוסקים האחרונים לא קיבלו את זה להלכה, הביאו הרבה הרבה ראיות כנגד. הרב"ד לכלל לא אומר משהו אחר. הרב"ד סובר שברגע שכבר פעם אחת אדם נטמע, כבר אין לו יותר איסור להתאמות. אין תוספת של טומאה. כן. בכל אופן, הרב עובדיה אומר שלא סומכים את אפילו לסניף. איך הרב עובדיה כותב? אבל אז תמיד אני רק אומר, כיוון שאמרתי את זה, שלא חשוב מצא מכשול, שהם יגידו, אמרתי שמותר להתאמות למתים. זה לא כך. ההלכה, הרב עובדיה פוסק, ויורד היה, ספלו בשירי ביבי עומר סימן למדי, חלק ד', כתוב שאסור לכהנים להתאמות, לקברות צדיקים וכו'. מה שאמרתי את זה בזה, מהדרך, מה שהזוהר כותב, מה שכתוב בספר הרמב"ן מביא את זה בפרשה שלנו, להבין את הנקודה פה. כלומר, מי שורה רוח תאומה, אדם שלא זיקח את הגוף שלו. כלומר, מכוח כך מגיע בעצם העניין של תאומת המת. תאומת המת זה מגיע מכוח כך שבעצם אדם לא מזכח את הגוף שלו. עכשיו מובן טוב מאוד מאוד. אז למה אמרנו בעצם, מה הקשר בעניין של פרה אדומה לעניין של העגל? או כתוב, תבוא, אין תקנח בצורת בינה. מה הקשר אחד לשני וכו'. אלא מה? ידוע שהגמרא מביאה, שכאשר עם ישראל, כמו מסכת שבת דף קמ"ו ועומד, אומר שעם ישראל הגיעו להר סיני, פסקה זוהמתם. כלומר, יותר לא היה להם את הזוהמה. מה זה הזוהמה? איזה זוהמה שלו? אומרים, זוהמת הנחש. זוהמת הנחש, כלומר, מה שבעצם נטמאנו מכוח האדם הראשון, שהוא אכל את הדעת, פסקה זוהמתם. כלומר, זיקחנו את הגוף שלנו כל כך, עד כדי כך שתיארנו את עצמנו. בעצם כל העולם היה בעצם, ירד קדושה כזאת לעולם, שעם ישראל הסכימו לקדש את עצמם בשלושה ימים האלו שקידשו את עצמם, פסקה זוהמתם. והגמרא במסכת עבודה זרה כותבת מפורש, שרבי יוסי אומר, לא קיבלו את ישראל את התורה אלא כדי שלא יהיה מלאך המוות שולל בהם. שנאמר, אני אמרתי אלוהים אתם ובני עליון כולכם, חיבלתם מעשיכם, אכן כאדם תמותו. זאת אומרת, אשר עם ישראל חיבלו את מעשיהם בחטא העגל, שזה כעבור 40 יום ממתן תורה, אז חזר לנו עוד פעם זוהמת הנחש, עוד פעם. בהתחלה, בהר סיני פסקה זוהמתם, וכעבור 40 יום שעשינו את העגל, חזרה זוהמה שוב פעם. אז עכשיו אפשר לבוא להבין, למה העניין של פרה דומה זה תיקון לחטא העגל? למה? כי חטא העגל, כמו שאמרנו, זה מה שהחזיר לנו את זוהמת האדם הראשון. וזה כמו שאמרנו, הסיפור של האדם הראשון זה מה שגרם מיטה לעולם, וכוח זה שגרם מיטה לעולם, בעצם הכניס טומאה בבני האדם, שבעצם צריך לזכך את הגוף שלהם, לעבור תהליך ארוך מאוד מאוד, עד שנגיע לתחיית המתים, הגוף מתקלה, נשאר רק איזה משהו קטן, איזה עצם קטנצ'יק, שמעצם הזה בעצם הוא צומח מחזרה כל הגוף, ואז הוא בעצם
הופך להיות מזוכח ובתחילת המתים לקום נקיים לגמרי, רעת השם יתברך. אבל כל זה המהלך, למה? בגלל שהלכנו אחרי תאוותינו, וכל זה בא מכוח זה שלא זיקחנו את עצמנו מחטא האדם הראשון. אז מה יוצא? כל המיטה גרמה לנו בעצם על ידי חטא העגל, חזרה. כי בלי זה, בלי חטא העגל, היינו בעצם חוזרים חזרה למצב של האדם הראשון לפני החטא. עוד פעם היינו יכולים לחזור חזרה לגן עדן, אז זה בעצם מה שקרה שהחזיר לנו את הדבר. וזה בא התורה אומרת לנו, עניין מצוות פרה אדומה, זה מרמז בכל עד, בכל זמן. זה לא סיפור שהיה פעם, לפני שהיה בזמן בית המקדש קיים, היה פרה אדומה וכו'. לא, מה פתאום? בכל עת ובכל זמן, העבודה שלנו, לתאר את הגוף שלנו, לזכך את הגוף שלנו מהתאוות של הנחש הקדמוני, כמו שאתה אומר, ולחבר את הגוף עם הנשמה, כלומר, להכניע את הגוף בפני הנשמה, וזה המטרה, זה העבודה שלנו. ולכן כתוב בתורה הקדושה, הפרשה שלנו, זאת חוקת התורה. לא כתוב זאת חוקת הפרה, כי זה יסוד של כל התורה הקדושה. יסוד של כל התורה הקדושה כולה, זה בעצם לבוא ולתקן את הגוף שלנו, לנקות את הגוף שלנו. כמו שכתוב, הגמרא אומרת, מסכת מכות, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. מה זה לזכות? ללשון זיכוך. לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, השם ברוך נתן לנו את התורה הקדושה. בעצם שעל ידי התורה יש לנו את הכוח להזדכך מכוח הטומאה של, של החטא של האדם הראשון. הרבה להם תורה ומצוות, שעל ידי התורה ועל ידי המצוות נוכל לזכך את עצמנו, בעצם להגיע, להשכין את מה שהקדוש ברוך הוא בעצם נתבע. נתבע הקדוש ברוך הוא שיהיה לו דירה בתחתונים. אז זה העבודה שלנו בכל דור ודור. להגביר את הנשמה על הגוף, שהגוף יהיה נכנע כמו עבד אל רצון הנשמה עלינו. כלומר, זה המטרה שלנו, שהגוף שלנו יהיה כמו עבד. עכשיו מובן, טוב מאוד, אז כתוב, התורה כותבת, עבדה הם אשר הוצאתי אותם מארץ מצרים. אז רש"י הקדוש כותב, למה אסור לנו למכור את עצמנו לעבדים? כי שטרי קודם לשטר. מה זאת אומרת שטרי קודם? הכוונה, מה שהקדוש ברוך הוא לקח את עם ישראל שיהיו לו עבדים, כלומר, שהשם ברוך בעצם מסר אותנו עבדים שקיבלנו את התורה הקדושה, זה בעצם עוד לפני שאדם בא ואוכל את עצמו לעבד לכן. עכשיו מובן, למה בכל יום אנחנו ברכים ברכת שלא עשה לי עבד. כל יום אומרים את הברכה הזאת, ברוך אתה השם שלא עשה לי גוי, ברוך אתה השם שלא עשה לי עבד. כל יום אנחנו ברכים את הברכה הזאת, ברוך אתה השם שלא עשה לי עבד. אז התשובה היא ככה, זה לא די ולא מספיק שאדם נולד יהודי. לא מספיק. יש נולד היהודי, זה עדיין לא אומר שום דבר. התשובה היא ככה, אדם צריך בעצם להיות עבד להשם ולתורתו. כלומר, אנחנו צריכים להיות עבדים הראשונים, כלומר, עבד הקדוש ברוך הוא. לכן אנחנו מברכים בכל יום שלא עשה אני עבד, הכוונה שלא עשה אני עבד לתאוות של העולם הזה, לכל התאוות של וכו'. זה לא עשה אני, מה זה לא עשה אני? את עצמי, את העיקר שלי, מי זה העיקר שלי? העיקר שלי זה הנשמה שלי, כלומר זה לא עשה אני עבד, הכוונה בעצם את עצמי לעשות. ולכן בעצם העבודה שלנו היא בעצם לנקות את עצמנו, כמו שגמרא אומרת לנו שבכל יום ויום מצרו של אדם מתגבר עליו וימלא, הקדוש ברוך הוא עוזרו, לא יכול לו. הכוונה בעצם, אם אתה לא תנקה את עצמך כל יום להתנקח כנגד היצר הרע, כל יום ויום מצרו של אדם מתגבר עליו, ואם עליה הקדוש ברוך הוא עוזרו לא יכול לו. וידוע, מה שכתוב בגמרא במסכת הפסחים, מה שקנה העבד, קנה רבו, מה פירוש בזה? אם לצורך העניין אדם הוא עבד של מישהו, יש לך עבדים, מה שעבד קנה, עבד ירים יציאה, זה שלך, הכל שלו, הכל נכנס לרשות האדם. וזה הכוונה גם. אם אדם הוא משועבד לעולם הזה כמו עבד, תחת התאוות של הגוף, מה קורה איתו? אז הוא, הכל קנוי ליצר, ולצערי הרב, אפילו התורה שהוא לומד, היא גם כן בעצם חף שלום נקנית לצד השני. כי זה נקרא מה שקנה עבד, קנה רבו. מי בעצם האדון שלך? תלוי בעצם אם אדם בעצם הוא עבד לקדוש ברוך הוא, הוא עבד לצד שני. אם הוא עבד לקדוש ברוך הוא, מצוין, אז כל התורה והמצוות עולים לכבוד הקדוש ברוך הוא. אבל אם הוא עבד לצד שני, אז חף שלום, חף שלום, התורה והמצוות שלו, חף שלום, הולכים לאדון שלו בעצם. לכן, אנחנו אומרים שבעצם כתוב בגמרא, שעבד כנעני, הוא חייב במצוות כמו אישה. ידוע, רבן גמליאל, בדיוק ככה, נמצאים פה ליד רבן גמליאל, היה לו תביא עבדו. הוא היה בעצם היה עבד כשר. למה, מה ההבדל בין עבד לבין שכיר? אם אדם עובד כשכיר אצל גוי, עובד שכיר אצל יהודי, לא אומרים שבעצם הוא חייב במצוות. אם הוא עבד שלך, כלומר קנית אותו בתור עבד, בכזה מקרה הוא חייב במצוות. מה הרעיון בדבר הזה? אלא הנקודה כזאת. עבד, כיוון שהוא הופך להיות קניין כספו של האדון, הוא כל כולו נכנס תחת רשות רבו, ויוצא מפה כל מה שאתה בעצם קנית, הכל קנוי לאדון שלו. ולכן, אדם צריך להיות נאמן להשם ברך ולתורתו, שהגוף שלו יישכנה וישתעבד לקדוש ברוך הוא לגמרי. וזה הפרשה שלנו מדברת עם כל אחד ואחד מאיתנו, כל אחד ואחד. שכל אחד ואחד מאיתנו צריך להתבונן בעצמו. עד כמה אנחנו עדיין לא מכורים לקדוש ברוך הוא, עד כמה אנחנו מכורים לעבדים,
אנחנו רואים את התאוות של העולם הזה, רודפים אחרי התאוות של העולם הזה, וכולי, כמה אנחנו רודפים. לא מדבר בכלל על איסורים ממש, על עבירות. מדברים פה אפילו על סתם תאוות של תאוות הגוף. וכל שכן, וכל שכן עם אדם ממש הוא עבד של העבירות, שהוא מסתכל על דברים לא טובים, לא שומר על העיניים, לא שומר על הברית קודש, וכן על זה הדרך. אז בכלל הוא עבד של הצד השני. מדברים פה אפילו לצורך העניין, הוא בעצם הוא סתם נכנע לדברי הרשות וכולי, הוא עבד. למה לא הכינו לי את האוכל שלי? עצבן וכועס, הוא עודף אחרי העולם הזה. אחד כזה, הוא נקרא עבד לעולם הזה. ואחד כזה כתוב עליו, מה שקנה עבד, קנה רבו. וזה העבודה שלנו, רבותיי. העבודה שלנו היא בעצם מוסר השכל מפרשת פרה. שכמו שבעצם הזעת אפר פרה אדומה, היא באה לעורר אותנו, שאנחנו צריכים להכניע את החומריות של הגוף שלנו, להיות כמו אפר ואפר, כמו עבד קנוע לקדוש ברוך הוא לגמרי לגמרי. זה העיקר. רבנו רבי חיים ויטל כותב, כתוב בתעמי המצוות, הוא כותב שלמה היום אין לנו השגה של רוח הקודש, למה אין לנו את הרוח הקודש שהיה פעם? הוא אומר, כיוון שאין לנו את הטהרה של אפר פרה אדומה, לכן בעצם אין לנו את העניין של רוח הקודש. באמת כתוב במדבר קדמות של רבנו אחידה, ככה הוא כותב, רבנו אחידה כותב מפורש במדבר קדמות, שרבנו הארי הקדוש היה לו אפר פרה אדומה. זה הלשון שלו, אחידה כותב את זה מפורש במדבר קדמות, הוא כותב שרבנו הארי הקדוש היה לו את האפר פרה אדומה. מאיפה היה לו את האפר פרה אדומה? קיבל את זה כנראה מאיזה... מלמעלה קיבל את זה. לכן אנחנו לא יכולים להגיע לכזאת קדושה גדולה. אז יפה, מצוין, אז מה אנחנו רואים? אם אדם יש לו שדומה, יזכך את עצמו לגמרי, ינקה את עצמו לגמרי, בעצם, מה זה נקרא כמו אפר ואפר, שהגוף שלו בעצם לא נחשב לכלום, אחר כזה יכול לזכך את עצמו. כמו שאמרנו קודם, צדיקים במיטתם קוראים חיים, והצדיקים האלו לא מתאמים במיטתם לפי חלק מהפוסקים, כלומר, הוא מגיע, הוא יכול להגיע לדרגות גבוהות מאוד מאוד. אבל זה הנקודה בעצם, אם אין לו את הרעיון הוא ככה. אם אדם ישים אפר פרה אדומה, והוא לא יכוון את הכוונות האלו, לא נראה שזה יעזור לו הרבה. העיקר העיקרים זה בעצם לכוון שאדם רוצה להכניע את עצמו לקדוש ברוך הוא. בעצם הוא אומר, אני רוצה לחזור בתשובה וכו'. זה רק בעצם הזוכים הקדושים. אבל השם טוב הקדוש, הוא זכה לעלות עם הגוף שלו לשמיים, ככה הוא אמר. השם טוב אמר, זה השם שלו בשם טוב אמר, אני יכול לעלות כמו אליהו הנביא, שעלה בסערה בשמיימה, רק אני רוצה, מאמצע השוק של מי שיבוט, רק אני רוצה לקיים את הפסוק כי אתה, כי אפר אתה, ולאפרת שוב, ככה בעל שם טוב הקדוש. ככה אמר בעל שם טוב, בעל שם טוב זכה לכאלו, אתה רואה בעצם, צדיקים שזוכים לזכך את הגוף שלהם. יש סיפור, בעל שם טוב הקדוש, שהוא מאוד רצה לראות את התלמיד שלו. היה לו תלמיד חבר, קראו לו רב נחמן מקוסו. הוא הפיץ את כל תורת החסידות, הוא הראשון של תלמידי הבעל שם טוב. הוא היה קדוש עליון, והוא נפטר בחיי הבעל שם טוב. הבעל שם טוב רצה לראות אותו. כי הוא רצה לראות מה קורה איתו, מה קורה עם התלמיד שלו למעלה. אז פעם אחת, באמצע קדושת כתר, שמה, כתר ייתנו לך, אז גילו לבעל שם טוב איזה ייחוד מסוים, שעל ידי הייחוד שהוא יכוון, הוא יכול להתעלות למעלה ולהיכנס לעולמות למעלה ולראות את רב נחמן מקוסו. ואז בעצם הוא סיים את התפילה, הלך עשה את הסעודה, ואז הוא שכב, ואז תוך כדי השכיבה שהוא שכב, הוא עשה את הייחוד הזה, התעלה לעולמות העליונים. אבל שם טוב מספר את כל זה. הוא פגש את רבי נחמן מקוסו, והוא טייל איתו שם בעולמות העליונים. הוא הראה לו כל מיני היכלות. מעניין מאוד מאוד, אחד מההיכלות הוא הראה לו היכל של אומרי תהילים. אלו הקוראי התהילים, הפשוטים האלו שקוראים תהילים, אמרו לו, זה היכל של קוראי התהילים, שם אומרים תהילים. כלומר, האלו שלא יכולים בעצם לבוא ללמוד תורה וכו', ילדים לקרוא תהילים, זה יש להם היכל מיוחד בשמיים. ואז בעצם רבי נחמן אומר, רבי נחמן מקוסו, אמר לרבנו בעל שם טוב, אמר לו, אם אתה כבר פה, בוא תישאר איתי, בוא תראה, תהנה מזיו השכינה, מה יש לך לחזור לעולם הזה? מה יש לך לחזור לעולם הזה? אז אמר לו, בעל שם טוב, שמע, אני רוצה להיפטר בארץ ישראל. הוא אומר לו, אתה לא תיפטר בארץ ישראל. בארץ ישראל, אני רואה שאתה תיפטר בחוץ לארץ. הוא אומר לו, אבל יש לי ילדים, אישה ושתי ילדים בהרבה ארץ. אז הוא אומר לו, לא. אז מספר הבעל שם טוב, שאשתו ראתה אותו ישן הרבה זמן, אז היא באה ויראה אותו. אומר הבעל שם טוב, לאשתו, נה שאיירת אותי, כי כמעט השתכנעתי לרבי נחמן מקוסו. עוד רגע השתכנעתי אליו, כלומר נשאר למעלה. כלומר, אתה רואה צדיק כזה קדוש, הוא בעצם יכול לזכוך את הגוף שלו, זה הגיע לזיכוך כזה עליון, לעלות עם הגוף שלו לתוך גן עדן. היה הצדיק, את רבי מאיר מפרמישלן הגדול, תמיד של הבעל שם טוב הקדוש, ככה מסופר עליו, שהיה לו את צנצנת המן, ככה מסופר, שהוא יראה את זה לתלמידיו כדי לחזק אותם בפרנסה, הנה תראו את צנצנת המן. אי אפשר להבין את זה. הדברי חיים מצאנז, מסופר עליו, ש
שהוא אמר על עצמו שהוא אכל מקורבן פסח. איך יכול להיות? לפני 200 שנה, איפה קורבן פסח? הוא אמר שבעצם, וככה התלמידים שלו הם מעידים, שכשהיה אוכל את מצת האפיקומן, היה נוטף לו שומן כמו אדם שאוכל כפת. ככה היו מעידים רב חיים מצאנז. איך יכול להיות? הוא אמר שיש המלאך מיכאל הכהן, שהוא נמצא למעלה, הוא לוקח את הקורבן פסח העליון ומחלק את זה ליחידו הדורות, לצדיקי הדורות, ומחלק להם את הקורבן פסח. מה אתה רואה? צדיקים קדושים כאלה יכולים להגיע לדרגות עצומות מאוד מאוד, בעצם כמו שפה. יש ידוע סיפור עם רבי ברוך ממז'יבוש, שהוא היה חולק על רבי לוי יצחק מברדיצ'ו. למה הוא חלק עליו? כי הסמך מם לא רצה שנשמת רבי לוי יצחק מברדיצ'ו ירד לעולם. הוא אמר, אם הבן אדם הזה יורד לעולם, מה צריך גאולה בכלל? הוא כמו כהן גדול, הוא כמו בית המקדש, הוא כמו הכל, מה צריך בכלל גאולה? והרבי ברוך ממז'יבוש חלק, היה חולק עליו. שבעצם הוא, כדי שבעצם הוא קצת יבטל אותו קצת מהעבודה שלו, של רבי לוי יצחק מברדיצ'ו, כדי שעל ידי כך לא יהיה את הקטרוג של הסמך מם. כלומר, הסמך מם לא הסכים שרבי לוי יצחק מברדיצ'ו ירד לעולם הזה, כי הוא אומר, אם הוא כבר פה בעולם, זה כבר כמו בית המקדש, זה כבר כמו כהן גדול, זה כבר כמו הכל לגמרי. אז מה אתה רואה בעצם? שהכוח בעצם של צדיקים שמזכחים את עצמם, הם, גם בלי אפר פרה אדומה, הם עושים את אותה פעולה. עושים את אותה פעולה של אנוכי אפר ואפר וכו'. אז באמת בעיקר, אז זה, איך זוכים את זה? אנחנו מדברים פה על צדיקים עליונים, איך אנחנו נזכה? איך אנחנו נזכה לחזור בתשובה? איך אנחנו נזכה לזכות את עצמנו? אנחנו נזכה לתאר את עצמנו? צריך לדעת. אנחנו צריכים לתאר את עצמנו על ידי לימוד התורה הקדושה. אמר בסוף, במסכת שבת בדף פ"ג, הגמרא אומרת לנו, עם עמוד שני, אמר רבי יהונתן, לעולם הנמנע לאמץ את עצמו מבית המדרש בדברי תורה, ואפילו בשעת מיתה. שנאמר זאת התורה, אדם כי ימות באוהל, פרשת שבוע שלנו. אפילו בשעת מיתה תעסוק בתורה. יש לה כיש אמר, אם דברי תורה מתקיימים, אלא ממי שממית עצמו עליה, ככה שנאמר זאת התורה, אדם כי ימות באוהל. כלומר, אדם בעצם צריך למסור את נפשו. ראיתי פירוש נפלא מאוד מאוד. מה שהגמרא אומרת לנו, שרבי יונתן אמר, שלעולם לא ימנע אדם את עצמו מבית המדרש, אפילו בשעת מיתה. מה הרעיון בדבר? סיפור נפלא מאוד מאוד, קראתי אותו, שהיה לפני כ-200 שנה, מה שעצר ניקולאי. עצר ניקולאי, הוא היה ראשה מרושה, שהוא גזר גזרה, שכל הילדים בגיל 7, נקטפים מחיק הוריהם ונלקחים לצבא, לוקחים אותם לצבא. לצבא ששם הוא בעצם 25 שנה יהיה ברשותו של הצאר, וודאי שהוא ישכח שם את יהדותו, ובגיל 7 כבר איפה יכול לזכור, שוכח את יהדותו. בעצם המטרה שלו הייתה שכולם יהיו החיילים של ניקולאי. היה צדיק שקראו לו רבי יואל. הוא ואשתו הרבה זמן חיכו לילדים. אחרי הרבה שנים נועד להם ילד, תעבור 7 שנים. הגיעו חיילי הצאר, לקחו מהם את הילד בכוח. והם לקחו את זה מאוד מאוד קשה. עברו שנים. עברו שנים, רבי יואל כבר היה די מבוגר. ואז יום אחד הגיעו החיילים של הצאר, נכנסו לבית של רבי יואל, חשדו בו באיזה עבירה מסוימת שהוא עבר על שלטון המלך, ואז החליטו שלוקחים אותו בבית האסורים, אמרו לו, גזר דין מוות יש עליך. ואשתו, איך שהיא ראתה את הסיפור הזה שלוקחים את בעלה, פרחה נשמתה, הלכה לבית עולמה, נפטרה. ורבי יואל, רבי יואל הזה היה בית האסורים שם, של הצאר, מה שהוא יודע שעומת הולכים לקחת אותו מן העולם הזה. הוא פותח גמרא, שאלו אותו שאלה, תגיד לי, מה הבקשה האחרונה שלך? אתה יודע, אתה עכשיו הולך למיטה, בא אליו החייל, אמר לו, מה הבקשה האחרונה שלך? הוא אומר, הבקשה האחרונה שלי, אני יש לי כמה שאלות שאני צריך לפתור אותן, לכו ליהודים לבית המדרש, תבקשו מהם שוט הרשב"א, את הרשב"א. יש, אני יכול לבוא ליישב את כל הדברים שלי, אני לא יכול לעלות ככה לעולם הבא, בלי שאני פותר את כל השאלות שלי. הם צחקו עליו הגויים, אמרו, זו הבקשה שאתה מבקש, מה אתה מבקש משהו? אמר, זו הבקשה שלי. טוב, הביאו לו את הרשב"א, ישב, למד, זה, הצליח ליישב את הכל, אמרו, ברוך השם, הוא ראה אור בעיניים, סגר את הספר, ואז הוא בעצם חיבק את הספר וכו'. ואז הוא התחיל ככה ללמוד את הגמרא בניגון וכו' וכו'. הוא רואה איזה אחד מהקצינים שם. אמרו לו, רגע, אתה הבן שלי? אמרו לו, אני מזהה שאתה הבן שלי. סוף סוף זכיתי לראות אותך. איזה בן שלך, מה הבן שלך, מה אתה מספר סיפורים? המוות, איך אומרים, נגזר עליך, יש דרך אחת, אתה בדרך למיטה, לא יעזור לך שום דבר, אתה מספר סיפורים וכו' וכו'. ואז אותו הקצין הזה הוציא אותו לכיוון גיא ההריגה, ואז אותו רבי יואל התחיל לנגן את הניגון של הגמרא, ניגן את הניגון של הגמרא. איך שבעצם התחילו לירות בו כדי להרוג אותו, הקצין שומע את הניגון של הגמרא, הוא אומר, רגע, זה אבא שלי. זה ניגון שאני זוכר בתור ילד קטן, כלומר, מה בעצם נכנס לו? נכנס לו הניגון. זה לא עזר. ואותו הילד, אותו הקצין הזה ברח,
הוא חזר בתשובה, וקראו לו, הוא הפך להיות רב גדול, קראו לו, קראו את השם שלו, רבי מרדכי מקרקוב. בעצם קראו לו מרדכי מקרקוב, זה אותו הקצין שחזר בתשובה וכו'. בכל אופן, מה אתה רואה? אתה רואה בעצם את הדבר הזה, אפילו בשעת מיטה אדם לא פותר את עצמו מן התורה הקדושה. זה בא להגיד לנו. בעצם, להגיד, בעצם אפילו אדם שהוא יכול עכשיו לבוא, לעשות כל מיני פעולות, אולי לנסה להציל את עצמו וכו'. אפילו בשעת מיטה אדם לא מציל את עצמו. רב קדיש וכו'. זה הנקודה. אבל זה בא להגיד לנו, רבותיי יקרים, שאנחנו צריכים לחזק את עצמו. ואנחנו כל כך הרבה רוצים להתחזק בעסק התורה הקדושה. רוצים להתחזק ולומדים ומתפללים כל הזמן, אומרים כל יום, אבינו אבא רחמה, תן בלבנו בינה, בוכים בתפילה, בואו שם תעזור לנו, נזכה לעסוק בתורה. יש סיפור ידוע, ראיתי מהחפץ חיים, שהיה איזה יהודי אחד עני. אני מוררות, מסכן, אני באביון. הוא בא לאחד מהשירים, שהוא הכיר אותו מילדות, הוא בא אליו, אמרו לו שלום רבנו, מה שלומך? נכון, אנחנו מכירים, גם אבא שלנו הכיר אחד את השני, האבות שלנו הכירו אחד את השני. שמע, נקלעתי לקשיים בפרנסה, צריך לחתן את הילדים שלי, אין לי כסף לחתן את הילדים שלי. אמרו לו, מה, באמת? אין בעיה, תבוא אליי מחר בשעה 9 בבוקר, עליי, קבל צ'ק שמן, אל תדאג. אחרי 9 בבוקר, לא רואה אותו, מחכה לו, לא הגיע. בצהריים עוד פעם הוא הגיע לתפילת מנחה, הוא רואה את השיר הזה, אמרו לו, מה שלומך, אחי היקר, מה העניינים? אני רוצה לספר לך, אני צריך לחתן את הילדים שלי, ואין לי כסף לחתן אותם, אני מחכה הרבה זמן, לא יודע מאיפה להשיג. אמרו לו, היום חיכיתי לך ולא באת. תבוא מחר, אני מבין בטח היה לך איזה אונס מסוים. תבוא מחר בשעה 9 בבוקר למשרד, קבל צ'ק שמן. ככה למחר את אותו סיפור, 9 בבוקר, עוד פעם הוא לא הגיע, עוד פעם בצהריים הוא רואה אותו בתפילת מנחה, אומר לו, מה שלומך אחי היקר, אנחנו מכירים, גם אבות שלנו מכירים. ככה כמה פעמים חוזר לעצמו. עד שאומר לו, שמע, במילים אחרות, תפסיק לבלבל לי את המוח. אם היית רוצה שניתן לך, היית בא אליי למשרד, אתה, קבעתי איתך וכו'. אומר הבא, אומר החפץ חיים אותו דבר גם. אנחנו כל יום אומרים, אבינו אבא רחמן, בעבור אבותינו שבטחו באך, בבקשה ממך בעולם, ותלמדם בחוקי חיים. בגלל שיש לנו, אנחנו יש לנו היכרות, אנחנו לא זה, גם אבא שלנו הוא בעצם למד תורה, וגם הסבא שלנו למד תורה. מה שנבח אומר לך, אין בעיה. בוא תעסוק בתורה. אני אתן לך סייעתא דשמיא, אתה מתפלל ובקש לך סייעתא דשמיא. מה קורה? אדם אפילו לא מנסה לבוא לעשות את המאמץ הזה וכולי. אז עוד פעם הוא מבקש מחר, עוד פעם הוא מבקש מחר. הוא אומר חפץ חיים, אחד כזה עושה מעצמו צחוק לגמרי. אתה מתחנן לקדוש ברוך הוא בתפילה, אם אדם מתחנן, תפתח את ליבו בתורה, תן לי אהבה בתורה, שיבנו אבינו תורתך וכולי. הוא אומר, אין בעיה. אומר למלאכים, מה זה היהודי הזה רוצה תורה? אין בעיה, תנו לו. ועוד פעם הוא חוזר על עצמו, ועוד פעם הוא חוזר על עצמו. זה נקרא לעשות צחוק. אדם חייב לעשות מסירות מסוימת. גם אם אתה בעצם מבקש, אתה חייב לעשות מסירות. המסירות היא בעצם לקבל על עצמנו עול תורה. זה המטרה שלנו. מה אומרת לנו, מה שהזכרתי קודם, אומרת שיצרו של אדם מתגבר עליו בכל יום. כלומר, מסכת סוכה. מצד שני כתוב שבראתי יצר, בראתי לא תורת תבלין. הרבה נחל, שואל שאלה, שלכאורה יש פה סתירה בין שתי הגמרות האלה. מצד אחד אנחנו רואים שבן אדם בעצמו מסוגל על ידי התורה להתגבר על היצר. מצד שני, כתוב שבכל יום שיצרו של אדם מתגבר עליו, ואלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, לא יכול לו. שואל הרבה נחל שאלה, איך יכול להיות? יש פה סתירה. מצד אחד הגמרא אומרת לנו שהתורה היא פתרון נגד היצר, משמע שאתה לא צריך עזרה. עם התורה, זה הפתרון שלך נגד היצר. מצד שני, אם אתה לא תתפלל לקדוש ברוך הוא, אלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, לא יכול לו. הוא אומר, איך אפשר לתרץ את שתי הדברים? אז הוא הביא את זה, על פי מה שהבעל שם טוב הקדוש שם. שאלו אותו בעל שם טוב. אז יש ספר אורח לחיים, שהוא היה תמיד של המגן ממזריץ', אז הוא כותב דבר נפלא, בשם הבעל שם טוב הקדוש. הוא כותב, מה אומרת במסכת שבת, על שוחט. שוחט, שאדם שוחט בשבת, על מה הוא חייב? מכוח מה הוא חייב? למה אדם ששוחט חייב? אז מה שמביאה, שיטה אחת שאומרת משום צובע. רב אמר משום צובע. איזה צובע הכוונה? שהוא צובע את בית השחיטה. ושם התוספות כותבים, איזה שוחט אנחנו מדברים? שוחט דאלמה. שוחט דאלמה, מי זה שוחט דאלמה? שוחט דאלמה, פירוש השוחט הוא נקרא יצר שהוא שוחט. ואז הסביר הבעל שם טוב, רבנו הבעל שם טוב הסביר, שעל מה היצר צריך לשחוט אותו? בסוף כל סוף הוא עשה את העבודה שלו. השם בך אמר לו, אתה תפתה את עם ישראל, תפתה את הבנים שלי, קבל את הצחר, למה צריך לשחוט אותו? שוחט משום מים מחייב, ותרץ הבעל שם טוב משום צובע. מה זאת אומרת משום צובע? הכוונה בזה שהוא בעצם, הוא צובע את העבירות. הוא בעצם בא ואומר, זה לא זה, זה לא זה, תדע לך, זה מצווה. הוא נותן לבן אדם כל מיני פיתויים כאלו, שבן אדם חושב, אולי הדבר הזה מצווה, אולי בכלל אני לא עובר עבירה, כל מיני רעיונות כאלו ואחרים. וזה בעצם העניין
שהשוחט חיה. כי בעצם השם ברך אמר לעץ הרע לפתות את עם ישראל, נכון? אתה חפת אותו. אבל מה? לא אמרו לו לבוא ולצבוע. לכן כתוב בגמרא, אם פגע בך מנובל זה, מי זה המנובל? מנובל. כלומר הוא מנובל, הוא עושה את העבודה שלו יותר מדי טוב. הוא בעצם בא, והוא עושה, בעצם צובע את הדברים, ומנקה את הדברים, ומייפה את הדברים. אם לצורך העניין, יבוא אליך המנובל הזה, עץ הרע, תמשוך אותו לבית המדרש. עכשיו שאלה, זה יעזור לך? הוא הרי יגיד לך זה מצווה, אין בעיה, תפתח את הספר, יתחשמה פה במקרה הזה, זה מצווה לדבר על ההוא, זה מצווה לחלוק על ההוא, זה מצווה לעשות ככה, הוא ישכנע אותך. אז גם בתוך בית המדרש לא יעזור לך. מה אתה עושה בית המדרש? אתה עושה בית המדרש, תלמד תורה, גם שם הוא ישכנע אותך. אלא מה? לכן, אומר אבל השם טוב הקדוש פה כבר חייב את עזרת הקדוש ברוך הוא. שהוא בא בעצם והוא צובע את הדברים, חייב את עזרת הקדוש ברוך הוא. לכן, מאוד מדויק הדבר הזה, כתוב בגמר, יצרו של אדם מתגבר עליו. יש בעצם את היצר רע שהשם ברך ברא. בראתי יצר רע. היצר רע שהשם ברך ברא, זה תורת תבלין עוזר לו. בראתי יצר רע. יצרו של האדם, כלומר היצר שלך פרטי, שבעצם מתגבר עליך מכוח זה שהוא צובע את העבירות, אז זה אנחנו אומרים, יצרו של האדם מתגבר עליו ומבקש לעמיתו, ואלמלא הקדוש ברוך הוא לא עוזרו, לא יכול לו, פה חייב את העזרה של הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, יש פה שתי דברים. אתה חייב את עסק התורה, אבל עסק התורה לא יעזור לך לגמרי. אתה חייב גם כן את התפילה שברוך הוא יעזור לך, למה? כיוון שבעצם לא יעזור לך גם תלמד תורה הקדושה, העצר להגיד לך, שמע, מה אתה רוצה? אתה לומד תורה, הכל בסדר גמור. תפתח את הספר, תחפש את המקום. באמת, נכון. פה מצווה לעשות מחלוקת. פה מצווה לדבר לשון הרע. לכן אתה תמיד יחפש לך את המצוות וכו', מצוות ומצוות ומצוות. הפתרון שכנגד זה רק התקרבות אמיתית לצדיקים ותפילה אמיתית. ככה רבי נתן כותב בהלכות הלכות. רבי נתן כותב בהלכות הלכות. בהלכות גרים, הלכה ג', רבי נתן כותב, זה הלשון שאני מקרא את זה בפנים, זה מחזק מאוד. אומר רבי נתן, ועל כן אמרו, אבותינו זכרונם לברכה, בכל יום יצרו שהאדם מתגבר עליו, ואלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, לא יכול לו. ועל כן, אין חוכמה, ואין תבונה, ואין עצה לעמוד כנגדם. כי אם על ידי התבודדות, שהוא מבחינת משפט, שאדם צריך לשפוט את עצמו, דיינו להתבודד בינו לבין קונו, ולשפט בעצמו על כל דברכיו, ולייסר את עצמו, ולהכריח את עצמו בכל יום ויום, מה יהיה איתי בעולם? עד מתי אני אלך אחרי התאוות שלי? כדי לעורר את אש המשפט, כדי לשרוף ולהכניע את הרע שלא יתאחז בליבו חייו שלנו. כמו שמצאינו כבר כמה צדיקים ואנשים גדולים וכמה אנשים כשרים וחשובים שכבר עסקו בעבודת השם באמת ימים ושנים ואחר כך נלכדו בעבורות חמורות חייו שלנו. מצאינו צדיקים גדולים, אחמנא ליצלן. וכמובן בכתבי ארי זה תלמיד. אך הכל הוא על פי הנ"ל, כי מחמת שאדם עוסק בעולם הזה לברר בירורים, בפרט העוסקים בעבודת השם ביותר שבכל יום ויום מבררים בירורים חדשים, כן, בכל יום ויום יצרה מתגבר עליהם ביותר, כי יש להם יצר הרע חדש בכל יום, כי בכל יום מתעורר עליהם הרע מחדש. ועל זה חייב את עזרת הקדוש ברוך הוא. שימו לב, גם צדיקים גדולים יכולים ללכד. והמטרה שאומר רבי נתן, הפתרון, זה רק על ידי יש המשפט. המשפט שורף את כל הרע הזה. כלומר, צריך לצעוק לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם תרחם עליי, שאדם ייסר את עצמו, ישפוט את עצמו, תראה ככה עשיתי בורא עולם, תראה ככה עשיתי בורא עולם, ככה עשיתי בורא עולם. ייקח בכוח התפילה. אנחנו נמצאים הלילה. דילו לה שרבי נחמן מאורדנקה. רבי נחמן מאורדנקה זה היה הסבא של רבנו הקדוש, רבי נחמן מברסלב. אבל ממש שבעצם כבר הזכרנו אותו, אז נזכיר גם כן סיפור ממעלת התפילה, כמה תפילה בעצם יכולה להועיל. רבי נחמן מאורדנקה, אגב, איך הדרך שלו בעצם לרבנו? הוא נולד לו בן שקראו לו רבי שמחה. רבי שמחה הוא אבא של פייגה, ופייגה זה אמא של רבנו הקדוש, רבי נחמן. אז בעצם הזה. מחילה, הוא התחתן עם פייגן, נכון? מחילה, מחילה. מחילה, נולד להם שמחה, בעצם הוא הבעל של פייגן, והפייגן היא אמא של רבנו, מחילה. בעצם נכון. בעצם הפייגן הייתה בפייגן בת עודל. הייתה גם כן הבת של עודל, הבת של בעל שם טוב. כן, נכון. פייגן הייתה נכדה של בעל שם טוב, מכוח ככה בעצם רבנו הוא נכד, הוא נין של הבעל שם טוב. אבל הוא גם כן נכד של רבי נחמן מאורדנקה מצד האבא, שזה רבי שמחה. אז סיפור עליו, שהוא גם כן היה תלמיד של הבעל שם טוב הקדוש, היה תלמיד ידוע, תלמיד רק של הבעל שם טוב הקדוש. הבעל שם טוב חיתן אותו, היה תלמיד שלו, לא ממש... לא, הסיפור היה ככה, הוא לא קשור בקשר דם לבעל שם טוב. לא. הבת שלו, סליחה, הבן שלו התחתן בעצם עם פייגי בית עודר. זה הקשר שלו לבעל שם טוב. בכל אופן, הסיפור ידוע שהיה, שאיך שהתחתן רבי נחמן מאורדנקה, ברח. ברח מהבית, השאיר אשתו סוג של עגונה. לא רוצה לחזור. עובר שנה, עובר שנתיים, אשתו אומר, מה הדבר הזה?
ככה בעל שם טוב, הביא לי חתן צדיק, איפה הוא ברח? הלכה לבעל שם טוב ובכתה לפניו. בכתה, אומרת לו, אני רוצה שבעלי יחזור. ואז הבעל שם טוב קורא לרבי נחמן, אמר לו, תגיד לי, מה הסיפור הזה? למה אתה לא חוזר הביתה? הוא אומר, תשמע, אני לא רוצה לחזור הביתה, אישה צעירה, אישה אחת. הייתי ברוח הקודש, שאיך שיוולד לילד, היא תיפטר מן העולם. אני רוצה לתת לה עוד קצת כמה שנים לחיות. אני לא רוצה שהיא תמות צעירה. היא שמעת את הסיפור, אמרה, אני רוצה ילד, לא מעניין אותי שום דבר. אני לא אכפת לי בכלל על התוצאות, לא מעניין אותי שום דבר. ואז, הרב נחמן מורדנקה אמר לבעל שם טוב, בסדר, היא רוצה ילד, אבל אני לא יכול לגדל אותו. מי יגדל אותו? אני לא יכול לגדל אותו. אמר לו, אל תדאג. עשר דאגה ממך, אני אגדל את הילד. אל תדאג. לכן הבעל שם טוב קיבל על עצמו. הילד הזה, זה קראו לו שמחה, אבא של רבנו. ומה שקרה בעצם, איך שהיא ראתה, כשנולד הילד, אז היא ביקשה מהקדוש ברוך הוא, ברוך הוא, תן לי לפחות לראות אותו, את השיניים שלו מחייכות. לפחות לראות את השיניים שלו. משהו קטן, אני מבקשת. ואז בעצם זכתה, שהיא לא נפטרה מיד איך שהוא נולד, עד גיל שנתיים שיתנו לו שיניים, עדיין היא גידלה אותו. בגיל שנתיים היא נפטרה. ואז רבי נחמן מורדנקה כל כך הצטער מהתפילה הזאת, אומר, היא כל כך התפללה, כבר התפללה, השם בך כבר היה שומע את התפילה שלה, כבר היה מביא לה כבר 70 שנה לחיות. אם הייתה מתבקשת, מה השם בך בעצם הוא, יש לו, איך אומרים, חיסכון, יש לו בעיה מסוימת, בקש מהקדוש ברוך הוא. אז זה הכוונה בעצם, לכן הבעל שם טוב גידל את שמחה וכו'. ומה שאתם רואים בעצם, כוח התפילה. אני צריך בעצם להתפלל לקדוש ברוך הוא. מה זה, מה האדם חושב, רגע, יש לי בעיות, יש לי בעיות בפרנסה, קשה לי מאוד מאוד, איך אני יכול לפתור את כל הבעיות שלי בפרנסה, איך אני יכול לשבת ללמוד תורה וכו'. לא, צריך לדעת את הדבר כזה, הקדוש ברוך הוא הכל יכול. הכל יכול אצל השם בך, השם בך הכל יכול. אל תחסוך הקדוש ברוך הוא תפילות. השם בך הוא הכל יכול, יכול לעזור לך, בעצם להושיע אותך. או אל תחסוך על חשבונו בכלל, אה? אסור להגביל, תפלל לקדוש ברוך הוא, לעזור לי. קל בעיניך, זה קשה בעיניך להביא לי פרנסה, שאני לא צריך בכלל לדאוג על פרנסה, שאני יכול לעשות בתורה כמו שצריך. זה לא קשה. סייעת ישרים כותב שעיקר העיקרים שהעבודה שלנו בעולם הזה זה להתבודד, התבודדות זה עיקר העיקרים, זה עיקר הקשר שלנו לקדוש ברוך הוא. חייבים לעסוק בהתבודדות, לעסוק בהתבודדות, חייבים לומר שעיקר ההתחברות וההדבקות לשם יתברך זה על ידי התבודדות בדווקא. וחוץ מזה, מה שאמרנו, צריכים לזכך את עצמנו. אמרנו בעצם, ואנוכי עפר ואפר, איך מזכים את עצמנו? על ידי תורה ועל ידי תפילה, חייבת שתיהן. שרבנו כותב גם בתורה א', בכותב מורה, גם בתורה ב', רבנו כותב את זה מפורש. גם בתורה פי ד' רבנו כותב שתורה ותפילה חייבים אותם אחד עם השני. אין דבר כזה אדם יגיד רק אני אתפלל. חייב גם תורה וגם תפילה, ככה רבנו כותב. תורה ב'. בדיוק, צריך תורה ותפילה ביחד. כלומר, זה אחד, אין דבר כזה שאדם יגיד, אני רק לומד, אני רק מתפלל. צריך שתיהם ביחד, ראינו, רק לומד לא יעזור לך. כמו שרבי נתן אמר לנו כפרוש בכותל הלכות, בהלכות גרים, שהרבה בעצם צדיקים נפלו לאן שנפלו בגלל שלא היה להם את ההתבודדות. מה לעשות? נפלו שנים על גבי שנים, נפלו. אז חייב את התפילה. וגם תפילה לבד לא יכולה לעזור, כמו שרבי נתן. שווה, שקול. חייב שקול. תורה תפילה, תורה תפילה כל הזמן. אדם חייב כל יום. ודאי שבעצם אדם רוב היום צריך לעסוק בתורה. ודאי. אדם עכשיו בעצם הוא לא יכול לעשות כל היום בתפילה. רוב היום לעסוק בתורה. ושהוא בעצם עושה את השעה ההתבודדות שלו כל יום. הוא שופט את עצמו. הוא עושה חשבון נפש כמו שצריך. אז אדרבה, אחד כזה בעצם יזכה לזכך את עצמו עם התורה. זה החובה. ובפרט עכשיו שאנחנו נמצאים בעקבתא דמשיחא. זה העיקרים, אנחנו נמצאים בעקבתא דמשיחא. הצער הגדול שלנו בעצם שאנחנו, כך ההתבודדות שלנו, זה רק על ידי התבודדות. ידוע שרבי נחמן אמר, ככה רבי נחמן אמר, שבזמן שיבוא משיח צדקנו, כל העולם כולו יהיו מבולבלים. כולם יפחדו. יבוא משיח, כל אחד יחפש איזה קבר איפה לגבות אותו. אומר, אבל מישהו מהאנשי, מישהו מהתלמידים של רבנו, שהוא זוכר לעשות כל ההתבודדות, הם יבואו כמו אדם שקם מהשינה. משוב דעת, אדם עכשיו, הוא קם, איפה המשיח? שלום משיח, מה שלומך? בוא תברך אותי. תריח, עשיתי תשובה היום. יריח אותך משיח, היום עשית התבודדות, אשריך הכל בסדר גמור, בוא, אתה מהאנשי. בדיוק, זה הנקודה, אנחנו צריכים לדעת, רבותיי יקרים, חייבים תורה, תפילה, חייבים להתבודד כל יום. להיות תמימים, רבותיי יקרים, להיות תמימים. עיקר היהדות זה תמימות ופשיטות, אין דבר כזה אחר. זה העבודה שלנו בעיקר יקרים, אדם חייב להתבודדות על לימוד תורה. עיקר יקרים מה שאנחנו אומרים, אם לימוד תורה מזכך אותנו, אז צריך להשקיע כל יום לימוד תורה, להתבודדות על לימוד תורה. חובה להשקיע על זה, כל יום ממש להתפלל לקדוש ברוך הוא, מי שיכול להשקיע בזה חצי שעה, יש
נכנסים בחבורה, פתח לי את הלב, תן לי הבנה, תן לי חשק לתורה, תחבר אותי לתורה. אתה יודע, כל זה בעצם תלוי כמה החשיבות שאנחנו נותנים לתורה. אם אתה נותן חשיבות, קודם ברוך הוא פתח את כל השערים. אז זו העבודה שלנו, לזכר אותנו, קודם ברוך הוא, לזכר את עצמנו, לעשות את הצדיקים הקדושים. השם ברך, יגעת לשמיה.